שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. לפעמים בעולם הזה שבו אנו חיים, קורים דברים בלתי מובנים. למשל, אתה חוצה את הכביש ואתה רואה מכונית שרשום עליה ליסינג תפעולי, ואתה אומר לעצמך, זה לא מובן לי. מה זה ליסינג תפעולי? גם שמעתי את זה פעם בפרסומת ברדיו, וגם אז לא הבנתי מה זה. אני צריך לשאול מבוגר. מכירים את זה שאתם מריחים ריח של בישול ביתי מאחד השכנים, ומזכיר לכם את הילדות? כזה. מה זה? צ'יפס עם דבש ומקרוני? כן! יואו! זה מזכיר לי! יואו! הייתי ילד! חתכתי את התולעת! יואו! חתכתי את התולעת, רציתי שהם יהיו שניים! יואו! איך אני זוכר? וואי! זה הריח הזה. בכלל היה אתמול יום מוזר. קרו דברים מוזרים. נגיד, הבאתי מוכתה, היא ריחפה באוויר כזה. אחרי זה ראיתי חתול שחור על פח זבל, וממש הרחתי באוויר משהו מוזר. הרחתי משהו מוזר באוויר. וגם מישהו הרטיב את המים שלי. לפעמים בא לי פלסטלינה, ולפעמים לא. הבוקר לא היה לי אנרגיה כל כך, אז עשיתי חוקן של קפה. זה דבר שממש מעורר אותך מבפנים. כן, אתם יודעים שאני נכה? אני קטוע תוספתן. לא משנה, ניגש לי עניינינו. הרבה פעמים אנשים פונים אליי ואומרים לי, נועם! משום שזהו שמי. הם אומרים לי, נועם, יש לך שר המגוחך. אתה דומה לבנץ. כי לבנץ יש, ברחוב סומסו יש לו קרבולת כזו וגבה מחוברת. אתה דומה ל... היום אמרו לי, בבוקר, אתה דומה לאנגרי ברדס. אנגרי ברדס זה הציפור האדומה הזאת שיש לה קרבולת וגם גבה מחוברת, אבל בגלל שהיא כועסת, אנגרי ברדס, אז זה קצת בזווית. אני כועס. היום אכלתי קינוח טעים שהמצאתי בעצמי. מילקי עם פטיבר. לקחתי פטיבר, זה מין הוגיה כזאת, ביסקוויט, ביסקוויט. לקחתי ביסקוויט, וניגפתי את המילקי ואכלתי. זה כאילו זה היה חומוס ו... שטוק! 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 מה זה היה? שטוק עם המילקי המזדיין שלך, מילקי שמילקי, מילקי! אתה שמן ואין לך חיים, וכל הסרטונים שלך זה על מילקי והוא... בן אדם הזה יצא מדעתו. אתה מעצבן אותי פשוט, נמאס לי שכולם צוחקים עליך מאחורי גבי. מה? גם השיער שלך מגוחך. השיער שלי לא מגוחך, השיער שלי יפה מאוד. זה גם יהדות כזה, זה כמו כיפה. I am a Hasidic Jew with a built-in yarmulke. I am a Hasidic Jew with a built-in yarmulke. And this is the menorah. אתה בן אדם הכי פתטי שראיתי בחיים שלי. אתה יודע מה? אתה יודע מה? אתה לא תעז. אתה לא תעז. I'm a fire starter, just a fire starter, ha ha ha, ha ha ha.